יש לי מסר משנה חיים בשבילכם. יש אנשים שזה פחות יתאים להם והם לא רוחניים. אין סיבה להמשיך לראות את זה. אתם יכולים לראות משהו אחר. אז קצת מתורת הקבלה שלנו, מספר הזוהר. מרגישים קצת לחץ בחזה, קצת קשה לכם לנשום, הדופק קצת מהיר, אז תקשיבו לי עד הסוף. אני רק אציין, זה לא מדבר על מקרה רפואי. אני מדבר אך ורק על מקרה נפשי. לא מדבר על מקרה רפואי. בקבלה, בספר הזוהר, העולם נברא בלמד ב' 32 נתיבות חוכמה. למד ב' זה לב. הלב שלכם הוא לא רק משאבה. הוא הצומת שדרכו זורם כל השפע שלכם. כשאתם מרגישים דופק גבוה, זה לא בהכרח התקף. זה לא בהכרח שקרה משהו. זו קריאה. רבי נחמן מסביר בליקוטי מוהר"ן על הפסוק משיר השירים, כל דודי דופק. דודי זה הקדוש ברוך הוא, ודופק זה הדופק שלכם. כשאתם מרגישים את הדופק שלכם, הקדוש ברוך הוא מנסה לעורר אתכם. הוא רוצה שתפתחו את הלמד בית נתיבות חוכמה שלכם, שתתחברו לחוכמה, לתורה, לעצמכם, לאהבה. בדיוק לזה יש גם את מזמור למד בית בתהילים. לב, מזמור לב, הוא משכיל לדוד. הוא מלמד אותנו להפוך את הלחץ להשכלה ובינה. להבין שהלב לא בוגד בנו, הוא פשוט קורא לנו להתעורר. אז תנשמו, הלב שלכם בידיים של הקדוש ברוך הוא. הוא פשוט מדבר איתכם. ובאמת באמת חשוב, אם יש חשש רפואי אמיתי, לכו להיבדק. אבל אם זה רק הפחד, תפתחו את הלב.